היום אנחנו נכין את... העוגיות של מסיבת יצירה! העוגיות שלנו לבביות במיוחד. מבצק חום ומבצק לבן. פריחות ומתוקות. ושולחות המון לבבות. ימי! אז מה צריך בשביל להכין 20 עוגיות לבביות? 300 גרם קמח, 120 גרם אבקת סוכר, 180 גרם חמאה, ביצה, קקאו, קורצן לב גדול וקורצן לב קטן. אז כל החומרים שלנו כבר כאן, ואפשר להתחיל להכין את העוגיות שלנו. מוכנה שיה? יאללה בלגן. אז דבר ראשון, אנחנו לוקחות קערה גדולה. ענקית. ואתם בטח שואלים למה יש פה מסננת. אז אנחנו עומדות לשים קמח, ואנחנו בעצם מנפות את הקמח עם המסננת, גם כדי שלא יהיה גושים וגם כדי לנקות אותו קצת. אז את רוצה להחזיק לי? שור ברור. טוב, אז אני שופכת את הקמח לתוך המסננת. זה כמו סלג. אוקיי, וזה בעצם 300 גרמים של קמח. אול רייט. אז פשוט מסננים את זה. וואי, זה מגניב. יו, זה ממש ממש יפה לראות את זה נופל. וזה גם מפורר את כל הגושים של הקמח. אנחנו ככה מנענעים את המסננת. ממש רוקד הקערה. אז אחרי שיש לנו את הקמח החלקלק שלנו, זה נראה ממש נעים. אנחנו נוסיף אבקת סוכר. וכמובן שלפני שהתחלנו לאפות והכל, אנחנו שטפנו ידיים עם סבון, כי זה ממש חשוב שהידיים יהיו נקיות שעובדים במטבח. טוב, אז עכשיו אחרי שהוספנו את ה... בעצם את כל האבקות הנעימות שלנו, אנחנו נוסיף קוביות של חמאה קרה מהמקרר, בשביל שיהיה לנו יותר קל להרבה, כי אם זה יהיה גוש, זה הכל יהיה גוש, וזה יהיה כזה... בוא נקווה שזה יישפר לי בכלל. וואי, זה נראה אחד הנעימים לקבצץ הזה. אני קצת אזור לך. אוי, זה ועכשיו, סייע, את מוכנה למעוך? יא, אני מתרגשת. יאללה. וואי, תקשיבו, זה נעים בטירוף. כמו ללוש סליים. זה גם קר כזה, אחי, כי אחי, מה קרה? לא רוצה לצעום לכם. אני הפעם אבטר. וואי, זה מזכיר לי קוסקוס. קוסקוס. גם בצבע וגם במרקם, פשוט קוסקוס. מה הקשר? לא יודעת, פשוט מזכיר לי קוסקוס. כמו שעושים כזה עם המסננת בקוסקוס. להוסיף לך מרק? אני, הבטן שלי כבר מלאה, אני כבר אכלתי. אוקיי. טוב, נראה לי יגיע הזמן שנוסיף ביצה, כי כבר זה נהיה לנו קצת כמו... מכירים את זה שמרסקים פטיבר? זה קצת דומה לזה. אז עכשיו נוסיף ביצה. ובעצם הלבן זה כמו חלב כזה, כי זה חלבון. והצהוב זה כמו לימון, אז זה חלמון. זה כמו לימון. נכון. זו שיטה נהדרת לזכור. נכון. אז אני נוסיף את הביצה שלנו. אוי, זה ג'יגלית. זה ממש מדוזה. בואי נערבב. יואו, זה ממש נעים. הנה, זה כבר מתחיל ממש להיות בצקי. טוב, אז הבצק שלנו כבר נהיה הרבה הרבה יותר אחיד ובצקי. אז כמו שאתם יודעים, העוגיות שלנו הן חצי לבנות וחצי חומות. אז אנחנו בעצם מחלקות את הבצק שלנו לשני חלקים, ואחד נשים בקערה ונשאיר אותו לבנבן, ואת השני נשים בקערה ונוסיף לו קקאו. אז זה החצי שבעצם אנחנו נוסיף לו את הקקאו, וכמו ששעה ניפתה את הקמח, אז אני אנפה את הקקאו שלנו. אז בא לך להחזיק לי את המסנת? בשמחה ובססון. אז אני בעצם מנפה את הקקאו כדי שהוא יהיה חלקלק ובלי גוסים. יואו. וואו, יש איזה מרקם ממש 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 כיפי. גשם חומחומאז'. ונשים את זה בצד. זה ריח ממש טוב, יש איזה ריח של שוקו. נכון. נערבב. וואו, זה נעים. תראו איזה מגניב, זה ממש... וואו, זה ממש נצבה בקלות. כיף ללכלך את הידיים. רצה חיבוקי, או שאני אלטף אותך? לא, לא, אני אבטר. מה שתגידי? וואי, חבל שאתם לא יכולים להריח כמה זה... ובטח בתנור, אחרי שזה יהיה כבר מוכן, יהיה לי זה ריח. כל המקום יהיה פה בריח של... יואו, זה ריח חלומי. וואי, בא לי לצאת בזה.
ובעצם עכשיו, אחרי שלשנו וערבבנו הכל עם הידיים, עם הקקאו, אנחנו בעצם נכניס את שני הבצקים שלנו למקרר, כדי שאחר כך כשנוציא אותם יהיה הרבה יותר קל לעבוד, כי עכשיו הוא גם טיפה דביקי וגם טיפה רכי מדי כזה. אז אנחנו שולחות עכשיו את הבצקים שלנו לקיור לבערך חצי שעה, שעה, והם יחזרו אלינו נעימים ורעננים. יואו, תראי, חזרו אלינו החברים שלנו, חבר לאובן. והבצק החומחמז. והם כל כך יפים, והם חזרו מהמקרר ורעננים. ובעיקר יהיה יותר קל לעבוד איתם, כי הם קרים וחזקים. אז עכשיו אנחנו ניקח שני ניירות אפייה, בשביל שהבצק לא ידבק לא למשטח ולא למערוך. ואנחנו פותחות את ניירות האפייה ושמות נייר אפייה אחד על המשטח, ועליו את הבצק. ואת נייר האפייה השני אנחנו בעצם פותחות ושמות מעל הבצק. ככה שיהיה לנו מין סנדוויץ' כזה עם בצק בפנים. ועכשיו אנחנו בעצם ניקח את המערוך שלנו ונתחיל לרדד אותו גם לאורך וגם לרוחב. ההתחלה היא קצת קשה כי הבצק הרגע חזר מקירור, אבל אחר כך שהם מתחילים לרדד זה יותר קל. נכון. אוקיי, מוכנה? אנחנו נעשה ספירות. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. טוב, אז תראו את הבצק שלי, הוא כבר ממש מתחיל לקבל צורה. וזה בערך העובי הנכון, לא דק מדי ולא עבה מדי. רצוי לעשות אותו בערך בעובי של 0.5 סנטימטר. מוכנה לקלה? יאללה! אומייגאד, זה ממש מספק. אומייגאד. טוב, אז עכשיו אנחנו נעשה את העוגיות הלבביות שלנו. אז יש לנו פה שני קורצנים. יש לנו פה לב אחד גדול ולב אחד קטן. אז אני בעצם עושה לב אחד חום גדול, ובפנים כמה לבבות קטנים לבנים, ושאר עושה בדיוק הפוך. אז בעצם אני אביא לה את הלבנים שלי, והיא תביא לי את הלבבות הקטנים החומים שלה, ואז בעצם נרכיב מין פאזל כזה. זה ממש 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 מגניב. כן. אז אני אעשה 4 לבבות גדולים. וואו, זה נראה מגניב. בבקשה, קורסון גדול ולבבי בשבילך. תודה רבה. ואני אעשה אותו דבר. 1, 2, 3. ולב אחרון חביב. 4. ועכשיו נקלף את המסביב. ואנחנו נשמור את העודף שלנו לעוגיות הבאות שנעשה. הנה, אנחנו נקלפות. אוקיי, אני נראה לי אעשה 5 לבבות. יאללה. 1. וצריך בעצם להוציא אותם בעדינות שישאר הצורה של הלב, כי אחר כך מור תכניס את זה לעוגיה שלה. והפוך. ועכשיו אני גם אעשה לב אחד פה. השיטה שלי היא שאחרי שאני קורצת, אני מרימה ממש בעדינות את הלב הגדול ומוציאה את הלב הקטן. והנה עוד לב קטנטן. ועוד לב חמודי. והלב החמישי והאחרון. אז מור, מה את אומרת? נעשה עסקה. אני אביא לך 5 לבבות לבנים, ואת תביא לי 5 לבבות חומחומים. קבענו. קבענו. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. אחרון חביב. 5. יאללה, בוא נרכיב. אני מכניסה פה את הראשון. אפשר טיפה לשטח אותם כזה לפי הצורה שצריך. זה לא חייב להיות בדיוק אותו דבר. יו מור, זה יוצא לך ממש טוב. זה ממש 2 בתוך 1. זה גם פאזל וגם עוגיה, זה ממש משחק כליל ונעים. ואכיל. ואכיל, כמובן. יו, בא לי לטעום את זה. אוקיי, עכשיו אני גם אכניס. 1 ו-2. אתם רואים, זה לא יוצא בדיוק בדיוק, אבל אני קצת מסדרת את זה שזה ייכנס לסוג של תבנית הזאת שיצרנו. והלבבות החומים ממש קטנים וחמדמדים, והם ממש בולטים בתוך העוגיה, וזה נראה לי ממש ממש חמודי. מהמם. טוב, אז סיימנו לעשות את העוגיה הראשונה, ונשארו עוד 3, אז קדימה. יאללה. אז סיימנו לשבץ ככה את כל העוגיות שלנו, והן ממש ממש מקוריות ויפות. ובעצם אתם זוכרים
שאמרנו לכם לשים נייר אפייה מתחת שלא ידבק וזה, אז יש לנו עוד טריק אחד בשבילכם. אז הטריק שלנו הוא גם קשור לנייר אפייה, ובעצם בגלל שהעוגיות שלנו עדיין כאלה, הבצק שלנו דביק וזה, ואנחנו לא רוצות שהצורה שלנו תדפק שש, אז אנחנו בעצם מקרבות את התבניות שלנו, ובמקום לקחת עוגיה ביד ואז זה יכול להרץ לנו, אנחנו פשוט מגלישות את זה ככה. טוב, אז עכשיו אנחנו מכניסות את העוגיות שלנו לתנור ל-20 דקות, בטמפרטורה של 160 מעלות. כמובן, רק בליווי מבוגר, כי לא מתקרבים לתנור לבד. אז ביי יוש. ביי ביי. אז מה את אומרת? נחכה עכשיו 20 דקות? פחות. טוב, כמו שאתם מכירים אותנו, יש לנו פה עוגיות מוכנות והריח עם מה? וואו, מדהים. ריח עם עטיות. וסוקולדי. זה פשוט ריח שאתה מריח אותו ואתה פשוט רוצה לאכול את הדבר הזה שמוציא את הריח הזה. נכון. וגם אם אין לכם בבית צורה של לבבות, אתם יכולים לעשות את זה עם עיגולים, כוכבים, באמת איזה צורה שאתם רוצים. שיה, מה את אומרת? נסדר את זה במגש כזה, שזה יהיה מוכן לדוכן שלנו? יאללה! אז נזיז את זה קצת, ויש לנו פה מגש מהמם. ונשים אותו ככה בין שני המשטחים, ובואי נסדר אחת לבנה ואחת חומה. יאללה. אחת חומה. אחת לבנה. אחת חומה. אחת לבנה. עוד אחת חומה. ועוד אחת לבנה. אחרונה חביבה חומחומה. ואחרונה חביבה לבנבנה. וואו! איזה יופי, איזה ריח, איזה יואו. תראו את היופי הזה. ראיתם פעם כזה דבר יפה? לא. מלא. יואו. בלי פניות ככה לעשות. שיה, נראה לי שאפשר להגיד. וואו! ניק ג'וניור.